מה אומר רש"י? ועוד שהודיע תיבחר בעולם, כמו שכתוב פסוק ב', ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה. ואעשך לגוי גדול, זה אני עוד יכול להבין, אדם רוצה בנים, מה זה בן? זה מלשון בניין, המשך, אדם רוצה תמיד המשך בעולם, שיהיה לו המשך. אבל, ואגדלה שמך ויהיה ברכה. אגדלה שמך. מה זה ואגדלה שמך? מה העניין כאן כבוד? הלשון של הגמרא במסכת יבמות יש מלשון מעניינת. אמר לו שמה בכור שטן, אחיו של או שמה היה אחד מהתנאים, שאחיו שפגש את רבי עקיבא ושאל אותו שמה, היה שמה, שכחתי את השם של אותו תנא, תנא שהם הלכו לבקר אותו בקשר לצרת הבת, בקשר לידי ייבוא משהו, אז הוא אמר לו יש לי אח ותיזהר שהוא יקפר אותך בתשובות בקשר לצרת הבת. הוא אמר לו, אשריך רבי עקיבא, ששמך הולך מסוף העולם עד סופו ועד לא הגעת לרועה בקר. אמר לו, אפילו לרועה צאן לא הגעתי. זאת אומרת, הוא אומר, השם שלך לא מגיע לך. יש לך שם גדול ולא מגיע לך, אתה לא מספיק חכם. אתה קטן והשם שלך גדול. אתה רוצה להגיד לו ככה, הוא רקץ אותו. אבל עצם הדבר שהוא אמר, אשריך רבי עקיבא, ששמך הולך בקצה העולם עד סופו. אשריך, מה אשריך? מה זה, ממה אדם צריך פרסום? למה אדם מחפש פרסום? מדוע אדם מחפש פרסום? אדם מחפש פרסום, גאווה, כבוד, מי שצריך את זה, אני מדבר כעת על הנקודה האמיתית, לא סתם טיפשות. אנשים שמחפשים כבוד טיפשי, אני לא מדבר עליהם. אני מדבר על שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אפרסם אותך. מה? פה אנחנו רואים שיש חשיבות לפרסום, מדוע? אם אדם מפורסם, לומדים ממנו, זה מה שכאן אברהם אבינו מבטיחים לו. אתה תהיה אברהם אבינו מפורסם שכל העולם ילמד ממך. כל יסודות האמונה של העולם היום, זה ממנו. גם כן מה שבצורה מסולפת הנוצרים והמוסלמים מלמדים, זה גם כן מכוח אברהם אבינו. ישמעאל זה הבן של אברהם, עשיו זה הנכד של אברהם. כולם לומדים, זה אמנם בצורה מסולפת, אבל בכל זאת זה מצמצם את העבודה זרה בעולם, מקרב אותם יותר, כמו שרמב"ם אומר, זה דרך למשיח. אז רואים מכאן דבר חידוש גדול. עוד יחד תמחה בעולם, מה אכפת לך, מה, למי אם ידעו ממך, לא ידעו ממך, לא. כשאדם רוצה להשפיע על העולם, אז יש עניין כן של לשמוח עם הפרסום שאדם מפורסם. למה? כי לומדים ממנו. זה כלי להשפיע. וככלי להשפיע, אז אברהם אבינו כן רוצה את זה. אברהם אבינו לא מחפש את האינטרס האישי של הכבוד, שייתנו לו כבוד מתנות או משהו כזה, וזה לא מעניין אותו. מעניין אותו רק דבר אחד, איך יותר ויותר משפיעים על העולם. רק הקדוש ברוך הוא, אפרסם אותך בעולם, וכיוון שאפרסם אותך בעולם, יהיה לך יותר תועלת מבחינה הזאת, זה כל מה שאתה שואף. אתה שואף לעשות גרים בעולם, לעשות אנשים שהתקרבו לבורא עולם. עכשיו נקרא רק את הרש"י, ותסתכלו את הרש"י פסוק ב', ואעשך לגוי גדול, אומר רש"י, לפי שהדרך גורמת לשלושה דברים, ממעטת פריה ורבייה, ממעטת את הממון, וממעטת את השם, לכך הוזקק לשלושה ברכות הללו, שיבטיחו על הבנים, יבטיחו על הממון, ואברכך, ועל השם, הרי נוסיף אות על שמך, שעד עכשיו שמך אברהם, מכאן מלך אברהם, ואברהם עולה רמה כנגד אברהם של אדם. פה רש"י מוסיף מילה אחת. מה הפירוש שגדל את שמך? זה לא רק הפרסום, אלא שהשם שלך יהיה יותר טוב. אב המון גויים, שבשם שלך, מה הכוונה שם? שם של האדם זה תמיד מבטא את המהות שלו. הגאון מווילנה אמר שאם אדם רוצה לדעת למה השם שלח אותו לעולם, שיבדוק את הגימטריה של השם שלו. בצירוף של ההורים והצירוף של העבודה שלו, איך שהוא מתפרסם בעולם. זה העבודה של האדם בעולם. הקדוש אומר לו, אגדלה שמך, עשה לך שם יותר גדול. קודם היה לך אברהם, אב לארם. עכשיו אני אעשה אותך אברהם, אב המון גויים. זאת אומרת שההשפעה שלך תשפיע יותר על העולם, וזה מה שאברהם אומרים מחפש, לא יותר. הוא מחפש רק איך לעבוד כבוד שמיים בעולם. ולכן זה חשוב לו. ועוד אומר רש"י, עד עכשיו שמך אברהם, מכאן ואילך אברהם, אברהם עולה רמך כנגד אברהם של אדם. זאת אומרת, כאן מובטח לו שלימות עצמית,
אני לומד את השלמות חברתית, השפעה לעולם, אבל מגויים לדתינו, כמו שכתוב בהמשך בסוף הפרשה, כי אבא מנגועים נתתיך, עכשיו אני אומר לה קדול וחור. לא, שלא משנה את השם. שאני הבנתי שזה עיקר. ולא עיקר אם שמך אברהם, היה שמך אברהם כי אבא מנגועים נתתיך, שזה העיקר. רש"י אומר כאן חידוש אחר, עיקר אברהם, השם שלך ישתנה, אתה תהיה יותר גדול. כי מה שאדם רק משפיע על אחרים, זה לא כל כך חשוב לעצמו כמו שהוא יהיה יותר גדול. חתום פה חידוש מאוד גדול. רש"י מדגיש את הגדלות העצמית שלו. התורה מדגישה את הגדלות חברתית שלו, שאבא אמר גויים נתתיך, שזה הגדלה שמך, יהיה לך יכולת להשפיע על העולם יותר. מעניין שרש"י מדגיש דווקא את הגדלות הפנימית שלו. צריך את שניהם. למה רש"י כאן מדגיש את זה פה יותר? אינני יודע בדיוק מדוע, אולי זה כיוון שזה מצטרף לעניין הזה של ילדים וכסף, אז רש"י מסביר את הגדלות הפנימית שלו. ואברך בממון, עכשיו, ויהיה ברכה, מה זה ויהיה ברכה? מה זה ברכה? אתה ברכה לעולם. מה פירוש? רש"י לומד מה זה ותהיה ברכה? הברכות נתונות בידך, עד עכשיו היו בידי, בירכתי לאדם. את אדם הראשון ונוח, ועכשיו אשר תברך, אתה תברך את אשר תחרוץ. כאן חשוב דבר מאוד להבין כאן, אם אתה רוצה עוד לפני, אחר כך צריך להסביר את זה, אבל אני רוצה רק לגמור את השם, דבר אחר. ועשך לגדול זה שאומרים אלוקי אברהם, אברכך זה שאומרים אלוקי יצחק, והגדלה שמך זה שאומרים אלוקי יעקב. זאת אומרת, הגדלות שלך יהיה לא רק מכוח עצמך, אלא מכוח הצאצאים שלך גם כן. זה עוד יותר גדול. אבל הגדלות האמיתית היא שלך. יכול חותמים בכולם, שזה קצת מצמצם את ההשפעה שלו, אם כל אחד לוקח לו השפעה אחרת, זה ייקח השפעה של יצחק, זה ייקח השפעה של יעקב, זה ייקח השפעה של אברהם, ולא. אהיה ברכה, בך חותמים ולא בהם.